מופיע הרבה בעיירות פיתוח, אבל הוא מופיע גם בהיכל התרבות. אומרים שהוא תופעה, אומרים שהוא מלך. 9 כלבים של צער ירדו לעולם, ואופר לוי, כך מספרים, לקח 8 מהם. אני בוחר לא בסדר, אין נתונים מדויקים על היקף מחירות הקסטות. השמועה מדברת על למעלה מחצי מיליון עותקים. אין זמר ישראלי שיכול להתגאות בהיקף מחירות כזה. למעשה אין אומן ישראלי היום שנהנה מהערצה חסרת מעצורים שכזאת. אבל במרחק 5 דקות נסיעה מהתחנה המרכזית, בבר עם הסוענים של צפון תל אביב, הפתעה. כאן לא שמרו על המלך החדש. חלקם זיהו את לאה לופטין ששרה עם עודו העת, אבל איש לא קפץ עליו, איש לא נשק אותו, וגם לא בכה ביחד עימו. Say